בדיוק. אדון עולם אשר מלך בטרם כל יציר נברא, לעת נעשה בחפצו כל, אזי מלך שמו נקרא. ואחרי ככלות הכל לבדו ימלוך נורא, והוא היה והוא הווה והוא יהיה בתפארה, והוא אחד בן שני להמשילו להכבירה, והוא ראשון והוא אחרון לכל חומר ולכל צורה, בלי ראשית בלי תכלית ולא העוז והמשרה, בלי ערך בלי דמיון, בלי שינוי ותמורה, בלי חיבור בלי פירוט, גדול כוח וגבורה, והוא אלי וחי גואלי וצור חבלי ביום הצרה, והוא ניסי ומנוסי מנת כוסי ביום אקרא, והוא רופא והוא מרפא והוא צופה והוא עזרא, בידו הפקיד רוחי ואת אישן והעירה, ועם רוחי גבייתי אדוני לי ולא אירא, במקדשות אגל נפשי בשכנו ישלח מהרה, ואז נשיר בבית קודשי אמן אמן שמענו